תשאל אותי רק על תפילין, תשאל אותי רק... מדוע במצוות שנוגעות למסירות נפש, יש מצבים שבהם אנחנו, מותר לנו כבר לעזוב את סביבת האימון הגשמי ואנחנו מצווים על יהרג ובל יעבור, ומצבים שבכל זאת אנחנו לא חוצים את הקווים של סביבת האימון הגשמי, ובכל זאת מותר לנו לעבור על המצווה. ואני אוסיף ברשותך לשאלתך, אפילו שבת שהיא מצווה כל כך חשובה, לעתים אנחנו רואים שבשל פיקוח נפש מותר לנו, אפילו בשביל דברים פחות מפיקוח נפש ברור ומלא, מותר לנו לחלל שבת. אז מתי כן ומתי לא? התשובה היא מאוד פשוטה. אנחנו באנו לעולם הזה כדי להתאמן. אם אנחנו נמצאים במציאות שנעבור איזושהי עבירה חס ושלום, שהיא תגרום לנו לאבד את האפשרות שלנו להתאמן, שהפגם יהיה כל כך גדול עד שלא נוכל להתאמן, אז אסור לנו לעשות את הפגם הזה בשום אופן, ועדיף להרג ולא לעשות את הפגם הזה. אז אם יש לנו את שלוש העבירות האלה של עבודה זרה ושל שפיכות דמים וגילוי עריות כנגד אברהם, יצחק ויעקב בהתאמה, אם עליהם אנחנו עוברים, אנחנו מקלקלים את אחד מג' הקווים שבונים את היהדות. שעבודה זרה זה כנגד הגאווה, שאני לא מקבל את מציאות הבורא. אם אני לא מקבל את מציאות הבורא, מה יש להישאר פה לעבוד? אני לא יכול לעבוד אם איבדתי את מציאות הבורא, שזה עבודה זרה. ואם פגמתי בשפיכות דמים, אז ויתרתי על כל צד הגוף, שאדם הוא הנפש, והוא מקיים את הגוף, את כל החיות שהגוף מקבל, אז איבדתי את יצחק אבינו חס ושלום. אני לא יכול לחיות בלי שאני מאמין שהרצון לקבל הוא דבר שצריך להתקיים. כי אם אני מאבד אותו, כאילו איבדתי את הרצון. בלי הרצון לקבל, בלי הבריאה, בלי שאני מאמין בבריאה, אין מי שיעבוד. ואם אני פועל בגילוי עריות, אז גילוי עריות וגילוי ערווה, זה אומר שכל הרצון שלי, אני לא מאמין שאני צריך לוותר על הרצון העצמי שלי ולשלב אותו עם הרצון להשפיע, בבחינת יעקב. שאני לא מאמין שצריך להיות קשר בין הבורא לנברא, שהבורא יישאר שם והנברא יישאר פה. בלי זה, בלי הקשר הזה של קו אמצעי של יעקב אבינו, לא תהיה יהדות. לכן, ברגע שאני מוותר על השורש של מה שעושה אותי כיהודי, שזה ג' המצוות הללו, אין מקום לאימון. אני לא יהודי. אין לי מה לעשות פה בלי להיות יהודי. ולכן ג' העבירות הללו, כנגד אברהם, יצחק ויעקב, עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות, כל אחד מהם, אם אני מוותר עליו, מעקר את כל היהדות. אני חייב את ג' הרגליים האלה של העם סגולה, שנותן לי את הגילוי של היהודי שלי. עד לפה התשובה אליך. אני מרחיב את השאלה שלך ושואל, אבל אנחנו רואים הרבה מאוד יהודים שעברו את העבירות הללו, והם לא מאמינים למשל שצריך להיות קשר בין מה שאני קורא פה בבריאה לבין הבורא למשל, שזה בחינת יעקב. הם רואים, מותר לי לקבל לעצמי שזה נקרא גילוי ערווה. ואני מדבר גם על הדתיים שבהם. אז למה אנחנו לא אומרים שבית דין יוציא אותם להורג אם הם מקבלים לעצמם? נאמר שהיה בית דין. התשובה היא שכל מה שהיהודי הזה שאתם רואים ברחוב עושה, והוא אומר, אני לא מאמין שצריך שיש קשר בין הנברא לבורא, מה תגיד לו? לא נכון, אתה כן מאמין. אני לא מאמין, אני אומר לך, אני לא מאמין. הוא לא, אתה יהודי, אתה מאמין, אתה סתם נמצא בהרפול חושים עכשיו. זה כמו בן אדם עייף שיגיד לך, זה כמו ילד קטן שבא לאבא שלו, אני לא אוהב אותך, אני לא אוהב אותך. לקחת לו את הצעצוע, אמר לך, אני לא אוהב אותך. ככה, כמו תינוקות שנשבו. ככה צריך להתייחס אליהם. כי אתה צריך להאמין שאם הוא נולד לאם יהודיה, הוא כזה. אבל אם הוא עובר עבירה מג' העבירות הללו, ואפילו שהוא אומר, אבל אני לא התכוונתי, בנפשו נצרבה טעות כזו שעדיף שיהרג ואל יעבור. כי הפעולה הזאת עובדת אוטומטית, אמנם זה סימן חיצוני, אבל הסימן החיצוני מפעיל את הנפש,
שהיא הופכת להיות לסיבה לבניית הנפש של האדם, שגורמת לו לסתות מאותו יהודי. אם הוא עובר על אחד מג' לעבירות הללו, ואם הוא לא יהודי, מה יש לו לעשות פה כיהודי? אם הוא עקר את עצמו מהיהדות. כי ג' לעבירות האלו עוקרות אותו מהיהדות. ועל זה נוסיף עוד, ונשאל. ואם אדם עבר עבירה כזאת, האם מותר לו להתאבד? אחרי שהוא עבר, לא לפני שהוא עבר. נאמר, עכשיו הוא חזר בתשובה. שואלים אותו, תגיד, אתה יכול לספר לי קצת על העבר שלך? הוא אומר, אל תשאל. אני כן שואל. אתה יודע מה, אז אני אגיד לך. פעם כשהייתי חז ושלום חילוני, והייתי בצבא, ואתה יודע, בצבא הרבה מתקלקלים. אז חוץ מזה שהתחלתי לעשן, גם התחלתי לעשות כל מיני דברים גרועים ביותר, ועשיתי כר וכר וכך. אז מה עכשיו יהיה איתי? האם כדאי להתאבד או לא כדאי להתאבד? מה נגיד לו? לא, אל תתאבד. אבל למה? אבל זה מצוות שיריק בעל יעבור. יריק בעל יעבור לפני, אם מכריחים אותך לעשות את זה מבחוץ. אבל אם אתה כבר מלמעלה לא הרגו אותך, אז עכשיו יש לך מקום לעשות תשובה. ולאדם תמיד צריך להאמין שיכול לעשות תשובה מכל עבירה. אין עבירה שהוא לא יכול לעשות ממנה תשובה, אבל הוא לא יכול לומר אחטא ואשוב. שמה? לא תצליח לעשות את התשובה. אבל אם הבורא יתברך ישאיר אותך בחיים, אז יש לך מקום לעשות תשובה. כי אתה לא יכול להחליט מתי לקחת את החיים ומתי לא, כי לא ניתנה לך האפשרות הזאת מלמעלה. ולכן כל זמן שנתנו לך לחיות מלמעלה, זה סימן שאתה יכול להמשיך לעשות תשובה. כי כל זמן שהנר דולק, דיין הנשמה מפעמת בך, שהיא נקראת נפש, אתה יכול עדיין לתקן. ולכן יש לך מעט חיות שאפשרו לך מלמעלה להמשיך לעבוד ולתקן, אתה צריך לתקן.